ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה. באוניברסיטת תל אביב ובליגה נגד השמצה מפרסמים את הדוח השנתי והמדאיג מאוד על מצב האנטישמיות בעולם. הנתונים שנאספו ותועדו ברורים, היעד מספר אחת של תקיפות אנטישמיות, הם גברים יהודים חרדים. Most physical assaults against Jews in the West tend to occur in a number of areas in big cities, usually on streets and public transportation, and the main target are the ultra-Orthodox, because they are visibly identifiable as Jews, and because they seem defenseless. בארצות הברית, הריכוז היהודי הגדול בעולם מחוץ לישראל, נרשמו כמובן המספרים הגבוהים והמדאיגים ביותר. כמעט 3,700 מקרים דווחו שם ב-2022, לעומת כ-2,700 ב-2021, עלייה של יותר מ-35%. Visceral paper, which claims that 96% of all media is controlled by Jewish people. Do you now regret saying DEFCON 3 on Jewish people? Are you sorry you said that? No. I think it matters. You should be. Absolutely not. מספרים מודאגים הם כאילו גדול מדי, גם אם היו ירידות ועליות במקומות אחרות, זה עדיין מודאג. תקריות אנטישמיות נרשמו גם באירופה, אל מול ירידה בנתונים בגרמניה, באוסטריה ובבריטניה. מספר התקריות בהונגריה ובאיטליה נמצא בעלייה. בבלגיה התמונה מדאיגה במיוחד, אל מול 3 אירועים בלבד שנותרו ב-2021. המספר בשנה החולפת זינק והגיע ל-17. We have to face anti-Semitism in a more strategic way. You just mentioned rightly, in Germany we have done a lot after 1945 to fight anti-Semitism, but it was rather one thing and the other, and it was not that well coordinated. ברוסיה, מציינים מחברי הדוח, נרשמו התבטאויות אנטישמיות מצד מקורבי הנשיא פוטין, לצד שימוש בזיכרון השואה באופן ציני ומעוות. 2022 saw a number of anti-Semitic statements made by Russian officials and a continuation of the Russian distortion of the memory of the Holocaust. This proved once again that fascists are never reliable allies in the fight against anti-Semitism or racism at large. מחברי הדוח מסכמים במבט פנים ישראלי. אני חושב שאת הכפר חווארה צריך למחוק. ומציינים כי בשנה החולפת גם חברי כנסת יהודים השמיעו אמירות גזעניות קשות, כאלו שאם היו נשמעות כלפי יהודים, הן לא היו עוברות בשתיקה.